סניקרס יפות. אם אתה צהובים אז זה משהו ורוד, איזה קליפס יפה לשיער. כתוב שזה אוכל של ערן. רק על המחסן, בפנים לא כתוב כלום. אני גם חייבת סמלה אחת שחורה שיושבת עלייך טוב. אני צריכה שתאשר לי את הפונט, אחרת אני לא יכולה להתקדם. שלום איתן, בוקר טוב איתן. מה יש לך, מטל? כלום. אל תגידי לי כלום, אני רואה שאת מסתובבת עם פרצוף של סמיילי רוגז. אני אהיה בסדר, אתה יכול לאשר לי את הפונט? סופי. כן. סיימת עם הקפה? כן. תשאירי אותנו לבד. זה בסדר, אני אשלוף את הכוס. תודה. תראי, מטל, את יודעת שאת כמו הבת שלי. כל הזמן כועסת ואין לי מושג למה. מה קרה, רבתי מהחבר? לא. החתול שלי, מרקו, נעלם לפני יומיים. וואלה. חיפשתי אותו, תליתי שלטים. אני לא יודעת מה לעשות, איתן. טיפה פרופורציות, מטל. את מתייחסת לזה כאילו הלך לך לאיבוד כלב. מה ההבדל? כלב זה חיה נאמנה, זה ידידו. חתול זה חיה מתנשאת ונקמנית. זה חיה שאתה לא יכול להאמין למילה שיוצאת לה מהפה. חיה שלא יודעת להביא כדור. טוב, לא בא לי לשמוע את הדברים האלה. כלב, לדעתך, היה עושה סיבוב 2-3, חוזר הביתה, דופק לך בדלת, אומר, חזרתי. איתן, אני יכולה לחזור לעבוד? מטל, כמה צריך לעלות חתול כזה? מה זאת אומרת? זאת אומרת שאני אתן לך צ'ק על חשבון הדפוס, תקני לך חתול. רק תביא לי קבלה על עכבר של מחשב. החתול הזה היה איתי מגיל 16, אוקיי? אני לא יכולה להסביר לך בכלל כמה הייתי קשורה אליו. אתה גם לא תבין, כי לא הייתה לך חיה אף פעם. לי לא הייתה חיה אף פעם? את יודעת כמה חיות לא היו לי אף פעם? היה לי תוכי מפטפט, רק היה שומע אותי עולה במדרגות, היה אומר, שלום! שלום! אני לא יכול להסביר לך כמה כאב לי הלב שמחרתי אותו. היה לי גם צו, הייתי חוזר הביתה, היה רץ אליי, קופץ עליהם לקלק לי את הרגליים. איתן. היה לי יונה שגידלתי אותה בתיבת דואר. היו לי 2 דגי כסף. הייתי סטודנט, לא יכולתי להרשות לעצמי דג זהב. היה לי חולדות, הייתי שומע אותם אוכלות הקירות בלילה. היה לי ארנב, קניתי לו נעל פרווה שיהיה לו זוגיות. היה לי קוף, היה לי דוב, היה לי אוגר, היה לי זברה, היה לי ינשוף יום, היה לי יתוש שנהרג במנורת לילה. היה לי חותמן, היה לי שרקן, היה לי איי-רובוט, היה לי לוטרה, היה לי תרנגול הודי. היה לי דולפין, היה לי מדוזה, של הגבריומים. היה לי פלפילון, היה לי כוכב ים, הייתה לי פרת נוי. היו לי זוג כנריות, הייתה לי צ'לנית, היה לי דוב קוטב, היה לי חמור, הייתה לי נמלה, הייתה לי ג'ירפה, היה לי ג'ירפון, היה לי קינים, היה לי תולעים בטוסיק, היה לי נחש, היה לי סנאי, היה לי פוני, כל התיכון. בצבא עברתי לקרא. איתן, באו מבנק בינלאומי. הם אומרים שהם באו לאסוף איזה 12,000 עותקים. שיט, איזה בושות, הפליירים של המשקעים בך. שכחתי לגמרי. איך אתה לא שואל אותי אם יש משהו, איתן, יש משהו ששכחת לגמרי? תכניס אותם אליי למשרד. קח בי את זה. לא ישנתי כל הלילה. חיפשתי אותו, תליתי שלטים. אני כבר... אני לא יודע כבר מה לעשות. זה חתול שהוא נמצא איתי מאז שהיה בן 16, מרקו. מרקו שלי. חתול שהיה מביא לי כדור. היינו עושים אמבטיות ביחד, צוחקים. היה עושה עם היד, שלום! שלום! עצוב לי כאילו איבדתי כלב. תראה, אני מבינה שבאנו בזמן לא כל כך טוב, אבל בזמן הכי גרוע בעולם שיכול להיות באתם. בגלל זה גם לא הספקנו להדפיס לכם את הפליירים. לא נורא. שבוע הבא אני אקנה לי חתול חדש ונצחק על זה כולנו. יש, אני לא מאמינה, מצאו את החתול שלי, מרקו. בייבי, מצאו אותו, השכנה מלמעלה. איזה חוסר רגישות. את יודעת שגם לי נאבד חתול העונה לשם מרקו, אז את כולך שמחה לעד שאת שלך מצאו? יש! גם את שלי מצאו! מטר מהמרקו שלה. סליחה רגע. בייבי? אז אפשר לדבר עם בייבי? ברור לכם שאני צריך ללכת תכף. בייבי! מצאו את מרקו שלי, כן! מהשכנה מהאמצע, כן, כן. טוב, תבואו עוד יומיים, יהיה לכם מוכן. ערד! מה? הם כבר הלכו? עוד לא! סבס לי.